אחת מתחנות הקמח, מ-10 התחנות של הירקון, תחנת אל הדר, הייתה הגדולה מבין תחנות הירקון ומהגדולות בכלל בארץ ישראל כולה. במקום נמצא גשר אבן מעל הירקון, ג'ייסר אל הדר, שיצר מפל מלאכותי שהפעיל כאן את התחנות. תחנת הקמח פעלה כבר בתקופה הרומית, והיו לפחות 20 אבני רחיים. היה זה הגשר היחיד מעל הירקון במשך מאות שנים מימי הצלבנים. על הגשר הזה צעד צבא נפוליון במרץ 1799 בדרכו מיפו לאקו. ב-1917, במהלך מלחמת העולם הראשונה, פוצצו הטורקים את הגשר ואת הסכר. מה שנותר כיום הוא הקיר המערבי של התחנה וחלק מהסכר הדרומי. הושלמה בנייתו של כביש חדש בין תל אביב להרצליה, והגשר מעליו נודע בשם גשר הרצליה, כאשר לימים השם שונה לגשר הדר יוסף. והכביש והגשר נמצאים בסמוך לאתר הנוכחי. כיום נמצא האתר בסמוך לחפירות הרכבת הקלה. האתר סגור כרגע לקהל וישופץ על ידי החברה שמבצעת את החפירות עבור הרכבת הקלה. ובינתיים זוג ברווזים אימצו את המקום ומגדלים את הגוזלים שלהם. איזה יופי! אז זהו, עברתי, ראיתי, צילמתי, ואחר כך ביררתי בגוגל. וואלה, הם יודעים הכל. עכשיו, גם אתם יודעים.